אני מת. בת 3.5. חכמה כל כך, עליזה כל כך. תגידי לי איך דבר כזה, פשוש כזה, יכול להיות בשבי? איך? בלילה זה בעיה. הלילה משתלט ומתחילים מחשבות אם יש להם אוכל, עם הילדים בכלל, עם האימא. האם קר להם, האם חם להם, הם היו עם פיג'מות קצרות, כי זה היה קיץ. מה תסריט האימים? מה עובר לך בראש? אמיתי, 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 שיפרידו בין הנכדים שלי, ייתנו אותם למשפחות שם ויתסלמו. זה מפריע לי, זה מטריף אותי. מטריף אותי. זה קורה במקומות אחרים בעולם, באפריקה, בזה, זה מטריף אותי. אני לא רוצה את זה, אני רוצה אותם חזרה. מה אומרים לסבא ששני הנכדים שלו חטופים בעזה, שבנו וקלתו, בעצם משפחה שלמה נלקחה בשבי, בשבת השחורה לפני שבועיים וחצי? אין אינדיקציה על חיים או לא. אנחנו יודעים בוודאות שטל הוציאו חי. אני חושב בלילה הראשון או בלילה השני התחיל לרוץ סרטון שאני מבחינתי ודאי שזיהיתי טל, כי אני מזהה את החולצה שלו, אני מזהה את הוא בג'ינס עם נעליים, כפות, מישהו מחזיק אותו כאן, בתוך עזה. אבל מה קורה לך כשאתה רואה את הסרטון הזה? זה מחזק אותי. זה היה התקופה הראשונה שחמאס הוציא סרטונים של החטופים. עכשיו, כל מי שראה את זה יודע שהם חיים. אני מקווה שהוא חי שם, ואני רוצה להאמין, הוא חזק, ואני רוצה להאמין שכן. השאר אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים שהם בעזה. עדי וטל שואם עם שני ילדיהם גרים בכלל בצפון, אבל באו לחג אצל סבא וסבתא בבארי ומצאו את עצמם בלב התופת. טל כותב לי, אנחנו בממד, מה המצב אצלכם? גם חדרו? הוא שואל אותי. ירו לידינו, היה רימון לפני חצי שעה, הם עכשיו סורקים את כל האזור, לעוד מחבלים, עדיין ירי מסיבי. זאת אומרת, הוא לא היה מודע בכלל. את מבינה? וזהו, וניתק הקשר. מתי הייתה ההודעה האחרונה? 10:30. הם הציתו את הבית, ואני יודע שהם היו עם מגפונים, ואמרו לי שמי שלא התחנה, הם יהרגו אותו, ומי שהתחנה, הם ינצלו. שלחנו מישהו, ואז הוא הסריט לנו סרטון, הבית שרוף לגמרי. כשהוא בא לצלם, הוא אומר לנו, גלעד ומור היקרים, זה מה שנשאר, אני מצטער. והוא אמר, אבל אין גופות בפנים. ואני, זה מטורף, אמרתי, יש. זאת אומרת, אני עושה פאוזה, רוב האנשים בברי נהרגו בתוך בתים, ובתוך הם הרגו ושחטו אותם בתוך הממדים. טל, הבן של גלעד, נושא אזרחות אוסטרית, עדי והילדים אזרחות גרמנית. המשפחה הבינה כבר מהרגע הראשון שזה הכוח שלהם. התקשרתי לשגרירות, ומהרגע הזה נפתח שם החמ"ל. זה לא יאומן בכלל, לא יאומן. כשכאן עוד חיכיתי בכלל שמישהו יתקשר אליי, הם השגריר. וסגנית השגריר, גברת גבריאלה. זה מכאן. כל הזמן זה ככה. כל הזמן זה ככה. השגריר התקשר אליי ונתן לי את הטלפון, ותדע לך שאנחנו עובדים בשבילך, וכולנו, הוא אמר לי, כולנו באוסטריה ובפרלמנט, והכל, כולם מודעים לטל. כל השגרירות כאן תעדכן אותך וכל זה. הם לא מעדכנים דברים שהם לא יכולים כנראה להתעדכן. אני יודע שהם עובדים. זאת אומרת, הבנתי שהם מצרים, השגריר שלהם במצרים, כולם רוצים להוציא את טל מעזה. ארבעה בני משפחה שלך חטופים. הציפייה שלך הייתה שמישהו יתקשר אליך? רק להגיד, אמרתי את זה, אמרתי באמת, בלי כעס. אף אחד מבית הנשיא, אוקיי?
אני לא מבקש הנשיא, אני יודע שהוא עסוק. אני לא מבקש ראש הממשלה, אני בטוח שהוא עסוק. אבל יש לכם כל כך הרבה, יש עובדי מדינה שיושבים בבית. תנו מספרי טלפון, שלום, אנחנו מבית הנשיא. מה שקרה אחר כך. אנחנו מתקשרים, אנחנו יודעים שאתם בבעיה, אנחנו עובדים על זה, מטפלים, אנחנו איתכם, זה הטלפון. אמפתיה. היינו היום בקיבוץ גבולות, שספג יחסית מעט פגיעות, אבל בקיבוץ אפשר למצוא היום בעיקר חיילים, כמעט כולם התפנו. חדר האוכל הפך לחמל ומרכז חלוקת מזון לחיילים. מה קורה? כלום. היה לנו אתמול התרגשות, חשבנו שאולי, אולי, אולי ישחררו 50, את יודעת, הסיכוי גדול שמשפחה תהיה בתוך ה-50 ולא... הלכנו לישון מאוחר והבנו שעבדו עלינו, במרכאות. את רואה את התמונות של השחרור אתמול של החטופות, זה מעודד שהן משתחררות חטופות אחרות? זה מעודד ומפחיד בו זמנית, שהם לא כל יום ישחררו אחד או שניים, או הפחד שלי הכי גדול זה שהם יתחילו לשלוח תמונות של הילדים. וזה ישבור אותנו, כאילו אנחנו רוצים שהם כבר יחזרו. זה ארגז הצעצועים של יולה. הנה. זה הספרים שלה, יש לה כאן אמצעים למטבח שלה, היא עושה לנו סלט פירות, ספרים שהיא יכולה לקרוא לבד. הלוואי, הלוואי הם יחזרו, הלוואי, יחזרו טוב.